שלום חברים, מה אנחנו רוצים לדבר? מה יעשה בן אדם שאין לו כיוון בחיים? לא יודע מה לעשות, במה לעבוד, לא יודע מה לעשות עם החיים שלו. לעבוד כל החיים במה? להשיג כסף? כמה כסף הוא צריך להשיג? מה לעשות עם הכסף הזה? לבזבז אותו על אוטו? לבזבז אותו על שוקולדים וממתקים כל החיים? זהו, זה כל מה שהוא יעשה עם הכסף שלו, שיש ייעוד ששווה לשמור בשבילו את הכסף. אז אני אתן 3 טיפים שכל אחד כדאי לו לעשות אותם, ואחר כך אני אגיד מה אני בחרתי בחיים שלי, כדי שיהיה לכם עוד כיוון חשיבה לחשוב, אולי גם לכם הדברים יתאים. בואו נסתכל מהם הטיפים שרציתי להגיד לכם. בן אדם שאין לו כיוון, אין לו, לא יודע מה לעשות. אז קודם כל אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהבן אדם הזה בריא. מה זה בריא? יש לו כוחות, יש לו מוטיבציה, הוא רק צריך לדעת מה לעשות עם הכוחות שלו. ואדם שאין לו כוחות, אין לו מוטיבציה, צריך לדאוג לתזונה בריאה, לאור חיים בריא, שיהיה לו כוחות במה לעשות. אחרי שיש לו כוחות, יש לו מוטיבציה, צריך שיהיה לו רעיונות. אז קודם כל אנחנו צריכים לחשוב על העתיד שלנו, שיהיה לנו עתיד בטוח. בסופו של דבר אנשים עלולים להגיע לגיל שכבר לא יהיה להם כוח לעבוד, לא יהיה להם כוח לעשות כלום. מאיפה הם השיגו לאכול? מאיפה הם השיגו את הצרכים שלהם? צריך לחשוב על העתיד. אנשים צעירים נוטים לחשוב על עכשיו. אוסף כסף, אוסף כסף, אתה אומר לו כל הכל אתה חוסר, בסוף מה? מבזבז אותו על אוטו, מבזבז אותו על כל מיני טיסה לפה וטיסה לשם, מבזבז כמויות של כסף למשהו זמני שלא לא נותן לו ערך מוסף לחיים שלו. אז קודם כל אנחנו צריכים לעשות משהו, תכנון, לחשוב כמה כסף אנחנו צריכים לצבור, מה לעשות עם הכסף הזה, כדי להשקיע אותו על מנת שבעתיד אנחנו נהיה בטוחים. שאם חס ושלום נגיע לגיל שבו כבר לא יהיה לנו כוח לעבוד, עדיין יהיה לנו עתיד בטוח ויהיה לנו את כל הצרכים שלנו. כאן יש לנו שתי אופציות. אופציה אחת זה להשקיע במשהו טבעי. להשקיע בחלקת אדמה חקלאית, שאתה זורע שם זרעים של עצי פרי, ואתה זורע זרעים פעם אחת, הם מביאים לך פירות כל החיים. אתה רק מחזיר את הקליפות, כל קליפה לעץ שלו. אז אני נתתי לכם רעיון ללכת לכיוון חשיבה טבעי, להשיג הכל מהטבע. הטבע הוא הכי משתלם שיכול להיות, הוא הכי נוח שיכול להיות, רק צריך לחשוב יצירתי. בן אדם שהיית אומר לו, אתה רואה את הכותנה הזאת, אני יכול לעשות ממנה בגד, וואו. מי היה מקבל דבר כזה? מכותנה סבך של שערות לעשות מזה בגד מלכותי ויפה? מי יחשוב על דברים כאלה? צריך לחשוב יצירתי. ואני לקחתי על עצמי לחשוב יצירתי איך לעשות חווה שכל מה שאני צריך נמצא שם בחינם. מעצים שזרעתי אותם, אני מקבל מחסה, אני מקבל פירות לאכול, תירס, צריך גם חלבונים, תירס, כל מה שאני צריך אני מקבל שם. כותנה. יבוא בן אדם יגיד אני רוצה משהו אחר, אז בשביל זה אני מביא פה את שאר הרעיונות. תעשירו את עצמכם, תקבלו רעיונות, תחפשו בגוגל, תחפשו ביוטיוב, תחפשו בטד, בכל מיני ערוצים, תחפשו רעיונות יצירתיים. אין לכם רעיונות משלכם, תחפשו רעיונות מה כבר אנשים עשו והצליחו. מה עושים עם הכסף? יש כל מיני ולוגים, יש כל מיני אתרים שהם רושמים עצות, תחפשו רעיונות, תחשפו לכמה שיותר מידע. אחרי שכבר יש לכם רעיון מה לעשות, תחפשו להיות מועילים לסביבה, להציל את האנושות, להציל את העולם, להרגיש שאתם הכי חשובים שיכולים להיות, או מאוד חשובים, שיהיה לכם סיפוק בעשייה שלכם. אתם מרגישים וואו, צריך אותי, אני מאוד חשוב ומספק. אז אלו שתי טיפים מאוד מאוד חשובים. בן אדם שאין לו כיוון, קודם כל תחפש מידע, תחשף לכמה שיותר רעיונות. אחר כך תחפש להיות מועיל, לא סתם רעיונות שלא מועילים, זה תרגיש ריקני. תחפש משהו שימלא אותך, שיש לו ערך מוסף. ואני אמרתי לכם את הכיוון שלי. הטבע הוא הכי משתלם. במקום לחפש רובוטים שיעשו לי, אני זורע זרע של עץ באדמה, הוא מביא לי פירות בחינם. במקום שרובוט יכין לי מה לאכול, העץ מביא לי את זה בחינם. לגבי לבוש ובגדים אני מנסה למצוא פתרון לזה, כי זה עבודה סיזיפית לכם בגדים, אבל זה כבר נושא לסרטון בפני עצמו. קודם כל אתה צריך להשיג כסף בשלב ראשון שאין לך, כי
אתה מתחיל מנקודת מוצא בעייתית שכל דבר צריך כסף, ותחפש לך דרך להגיע למצב שבעתיד יהיה לך כל מה שאתה צריך, גם אם לא יהיה לך כוח לעבוד. בן אדם זקן כבר אין לו כוח לעבוד. וגם שלא תהיה תלוי כל הזמן במעגל של עבודה. להיות עבד כל החיים זה מציק. אז פה יש לך שתי דרכים. או שאתה פונה לדרך טבעית, שאתה תשיג חלקת אדמה שחקלאית, חלקת אדמה חקלאית, שאתה תעשה אותה חווה, שכל מה שאתה צריך נמצא שם בחינם, מהטבע, תחיה שם נכון, יהיה אקלים נכון, יהיה גשמים ביתם, הכל יהיה בסדר בחלקה הזאת, אם תחיה שם נכון. וזה מעניין, כל אחד ייקח לו את זה לכיוון שלו, איך הוא מתכנן את החווה שלו, איפה עושים צרכים, איפה עושים, איך מגדלים חיות שם, שיהיה מעניין, שיהיה מה לעשות במהלך היום, איזה פירות לגדל שם. כל אחד יכול לקחת את זה לכיוון שלו, ויכול לבוא בן אדם ולהגיד לו, אני עדיין נמצא במצרים, במצרים, בעסקים, בכסף, בחשיבה הצרה הזאת להמציא את הגלגל כל הזמן, בטכנולוגיה, ואני רוצה למצוא מערכת שבשלב מסוים אני מעסיק עובדים שעובדים בשבילי, ואני מקבל כסף, בטווח הרחוק יהיה לי כל מה שאני צריך מעבודה של אחרים שהם תחת הניהול שלי. אז אלו שתי הדרכים, שתי האופציות, וכל אחד יעשה ישר בעיניו. אני אישית דרך חוקי הטבע בחרתי ללמוד מחוקי הטבע, הם הכי אפקטיביים, הם הכי משתלמים. אתה משקיע קצת, מקבל הרבה, כל החיים באופן אוטונומי, עצמאי, זה הכי משתלם לי. אם בן אדם יחשוב עכשיו, אני ישקיע בשביל לאסוף כסף בהתחלה, רק בשביל שיהיה לי חלקת אדמה, שאני אעשה שם ממלכה, שכל מה שאני צריך, מה אני צריך? אני מסתפק במועט. אני צריך לאכול, ובינתיים אני צריך להתלבש, זהו. ואני צריך מחסה מהגשם. זה כל מה שאני צריך. ואת כל הדברים האלו הטבע נותן בחינם. אני יכול לחיות מתחת לעצים, ואדם, במקום לעשות לו בית מעצים מתים שקרטו אותם, ואדם יכול לעשות לו שדרה של עצים בצורת חדר, והנופים, הנוף של העץ מתחבר למעלה, כי הוא זרה אותו בצורה של חדר. הנופים של העצים מתחברים למעלה למשהו מאוד צפוף כמו סוכה כזאת, שכשהגשם נופל הוא פשוט מחליק על הענפים, וכל האזור מקדימה, כל האזור שמתחת לעצים מכוסה. אז מה, אני זורע כמה זרעים, נותן להם לגדול, נהיה לי בית תוך כמה שנים. זה חשיבה שלי, יבוא בן אדם אחר ויגיד לו, אני אשקיע קצת בהתחלה כסף, יבנה מקרוון או ממכולות, או בנייה ירוקה זה נקרא, ממכולות, מתכת שגם ככה רצו לזרוק את זה, אני לוקח את זה, עושה מזה בית, סוגר לי מקום, יש בן אדם יגיד, לא רוצה מכולות, אני רוצה בטון. יש בן אדם, כל אחד והחישובים שלו, אני לא נכנס לכל אחד והחישובים שלו בעניין הזה, אבל אני מנסה לחשוב איך אלוהים תכנן שיהיה פה בעולם. ואם כבר אנחנו מדברים על חלקת אדמה, אז אני הייתי מעדיף חלקת אדמה ליד הים, כי הים נותן לי מקור של מים מלוכים, מחטים, נקיים, ואני לא צריך לחפש משאבות שישבו לי מים בדרך לא טבעית. אז אם יש לי אפשרות להיות ליד הים אני אעדיף, ואם אין לי אפשרות ליד הים, אז אני אצטרך כנראה להשתמש במים של המדינה, ואז אני כן אצטרך כסף כדי לשלם להם על זה, וחבל. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה יעשה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!